אמרתי למישהו, תראה בן אדם, אין חיים כמו חיי תורה. אתה תוכיח, תוכיח, אתם כולם אסור אסור אסור. אמרתי לו, בוא נעשה ביחד חשבון. אמרתי לו, אני לומד גמרא, יש לי קצת שכל, אני אעשה לך עכשיו פורפרה. אמרתי לו, בוא נעשה חשבון. אמר לי, מה החשבון? אמרתי לו, תגיד לי, מי שטוב לו פה נשאר פה או הולך מפה? אמר לי, מי שטוב לו פה נשאר פה. אנחנו נשארים בארץ, אנחנו נשארים, אתם זוכרים? נשארים, טוב לנו פה. אח שלי, מי שלא טוב לו פה, מה עושה? מה אני בורח מפה? אמרתי לו, ראית את אלה שמהגרים לחוץ לארץ? טוב להם פה או לא? אמר לי, לא. אלה שמהגרים לחוץ לארץ לפה, טוב להם שם? אומר לי, לא. אמרתי לו, בוא נעשה חשבון ביחד. מה זה? סמים? מכנה משותף. מהר מאוד, בוא נראה את החכם. מה המכנה משותף בין סמים? גרס? גרסה? גרסה דיאנקוטה? אלכוהול? סרטים? מה המכנה המשותף שלהם? אמרתי לו, אני אגיד לך. עזוב, אין לך. ברחוב אין שכל, אמרתי לו. שם לא חושבים יותר מדי. שם הגלגלים כבר חלודה עם קורוזיה. צריך לשים חזז קל במוח. אמרתי, אני אחשוב בשבילך. כל המכנה המשותף בין כל אלה, בריחה מהמציאות. בסרט? ברחת, אתה שם, לא פה. באלכוהול? חפש אותי. בסמים? לא תמצא אותי. הבנת? זה המכנה המשותף. אמרתי לו, תגיד לי, מה נראה לך, שאני גם נוגע בזה? אתה רע. אמרתי לו, ובישיבות, מה נראה לך? עושים גרסה? מה פתאום, זה דתיים. אמרתי לו, תראה, אתה במציאות ואתה בורח ממנה. אני במציאות ואני נשאר בה. למי טוב במציאות? לי או לך שיר וברכה? ספר לי. אמרתי לו, בן השופר שלך חורק, אח שלי. מה? אתה הבנת מה אני אמרתי? כשלת בעווניך.